ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה והערב אדוני אלינו את דברי תורתך בפינו בפי עמך בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולמדי תורתך. ברוך אתה אדוני מלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אלו דברים שעליהם שיעור הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם אוכל פרותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא ואלוהן כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והשכמת בית המדרש שחרית וערבית והכנסת אורחים וביקור חולים והכנסת כלה הלוויית המת ועיון תפילה והבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר נתן לשכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שלא עשני גוי. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שלא עשני עבד. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שלא עשני אישה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם פוקח עיוורים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם רוקה הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם המעביר שינה מעיני תנומה מאף אפי ויהי רצון מלפניך אדוני אלינו ולאבותינו שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותיך ואל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי עבירה ועוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון ואל ישלוט בנו יצר הרע והרחיקנו מאדם רע ומחברה ודבקנו ביצר הטוב ובמעשים טובים וחוף את יצרנו להשתעבד לאחותנינו היום ובכל יום לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רעינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלינו ולאבותיי אלוהי ולאבותיי שתצילנו היום ובכל יום מעזי פנים ומעזות פנים מאדם רע ומחבר רע ומשכן רע ומפגע רע ומשטן המשחית מדין קשה ומבעל דין קשה בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארומך אדוני כי דיליתני ולא שימחת אויבי אדוני אלוהי שבאתי אליך ותרפאני. אדוני אלי תאמין שאול נפשי חייתני בירדי בר זמרו לאדוני חסדיו ודו לזכר קודשו כי רגע באפו חיים מרצונו בערב אלינו בחבל הבקר רינה ואני אמרתי בשלוי בעלמות לעולם אדוני ברצונך עמדת להררי עוז הסתרת פניך הייתי נבהל אליך אדוני קרב אל אדוני התחנן מה בצע בדמי ברידתי אל שחת היודך עפר יגד דמיתך שמה אדוני בכונני אדוני היה עזר לי הפכת מספדי למחול לי פיתחת שקי ותעזרני שמחה למען יזמרך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך. ברוך שאמר והיה העולם. ברוך הוא ברוך זה בראשית. ברוך אומר ועושה. ברוך גוזר ומקיים. ברוך מרחם על הארץ. ברוך מרחם על הבריות. ברוך משלם שכר טוב ליראיו. ברוך חי לעד וקיים לנצח. ברוך בדור מציל. ברוך שמו. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אליו הרחמן המולל בפי עמו משבח ומפאר בלשון חסידיו ועבדיו ובשירי דוד עבדך נהללך אדוני אלינו משבחות ובזמירות נגדלך ונשבחך ונפארך ונזכיר שמך ונמליכך מלכנו אלינו יחיד חיי העולמים מלך משובח ומפאר עד שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. תודו לאדוני קראו בשם אדוני מלאכיו שירו לו זמרו לו שיחו בכל נפלאותיו ותהללו בשם קדשו ישמח לב ובקשי אדוני דרשו אדוני ועוזו בקשו פניו תמיד זכרו נפלאותיו אשר עשה מפתיו ומשפטי פיו זרעי ישראל עבדו בעיני יעקב בחיריו ואדוני אלינו בכל הארץ משפטיו זכרו לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור אשר כרת את אברהם שבועתו ליצחק ויעמד על יעקב לחוק לישראל ברית עולם לאמור לך אתן ארץ כנען חבל נחלתכם בהיותכם מתי מספר כמעט וגרים בה ויתהלכו מגוי לגוי ומממלכה אל עם אחר לא יניח לאיש לא שקם ויוכח עליהם מלכים אל תיגעו במשיכה ובנביאי אל תראו שירו לאדוני כל הארץ בסירו מיום ליום ישועתו ספרו בגויים את כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני מולל מאוד ונורא הוא על כל אלוהים כי כל אלה ימים אלילים מאדוני שמיים עשה הוד ודר לפניו עוז וחד ועמים כמו אבו לאדוני משפחות עמים הבו לאדוני כבוד ועזבו לאדוני כבוד שהם עשו מנחה ובו לפניו שכבו לאדוני בהדרת קודש חילו מלפניו כל הארץ אף תיקון תבל בל תימות ישמחו שמיים ותגל הארץ ויאמרו בגויים אדוני מלך יראם הים ומלוא יעלות השדה וכל אשר בו אז ירננו עצי היער מלפני אדוני קיבה
לשפוט את הארץ, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, ויראשנו אלי אישנו וקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך, ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ויאמרו כל העם אמן והלל לאדוני. רוממו אדוני אלינו וישתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. ורחו מכפר עוון ולא ישחית וירבה להשיב אפיו ולא ייכל חמתו. אתה אדוני לא תכלה רחמך ממני, חסדך ואמיתך תמיד יצרוני, זכור רחמך אדוני וחסדיך כי מעולם המה. תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים, נורא אלוהים ממקדשך אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומות לעם. ברוך אלוהים אל נקמות אדוני אל נקמות הופיע, ינשא שופט הארץ אשר גמול על גאים. לאדוני הישועה לעמך ברכתך עשה לאדוני צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב עשה לאדוני צבאות אשר אדם בוטח בך. אדוני יושיע המלך יעננו ביום קראנו הושיע את עמך וברך את נחלתך ורעם ונשא מד העולם. נפשנו חיכתה לאדוני זרענו מגננו כי בו ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו יהי חסדך אדוני עלינו. כאשר ייחלנו לאחרינו אדוני חסדך וישך תיתן לנו קום עזרת לנו פדנו למען חסדך אדוני אלוהיך עמלך מארץ מצרים. הרחב פיך והמלאהו אשריהם שככה לא אשריהם שאדוני אלוהיו. ואני בחסדך ותחתי יגל ליבי בישועתך. אשיר על אדוני כי גמל עלי מזמור לתודה הריעו לאדוני כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה. בואו לפניו ברננדו כי אדוני הוא אלוהים עשנו ולא אנחנו עמו בצאן מרעיתו בו שעריו ותודה חצרותיו יתהלה. הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו יהי כבוד אדוני לעולם. ישמח אדוני במעשיו ויהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבוא מהולל שם אדוני רם על כל גויים אדוני אל השמיים כבודו אדוני שמך לעולם אדוני זכרך לדור ודור. אדוני בשמיים מכין כיסאו מלכותו בכל משלה ישמחו השמיים ותגל הארץ ויאמרו בגויים אדוני מלך. אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם ואדוני מלך עולם ועבדו גויים מארצו אדוני פי רצת גויים. הני מחשבות עמים רבות מחשבות בלב איש ועצת אדוני תקום. עצת אדוני לעולם תעמוד מחשבות ליבו לדור ודור כי הוא אמר ויהי הוא ציווה ויעמוד כי בחר אדוני בציון. היווה למושב לו כי יעקב בחר לו יה. ישראל לסגולתו כי לא יטוש אדוני ימו ונחלתו לא יעזוב. והוא רחום ירפא עוון ולא ישחית וירבה להשיב אפיו ולא ייכל חמתו. אדוני יושיע המלך יעננו ביום קראנו. אשרי יושבי ביתך תהיללו חסה להשם שככה לא השם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד ארוממך אלוהי המלך ואברכך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך והללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומולל מאוד ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך וגבורתך יגידו הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך ועזוז נורותיך יאמר וגדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביב וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ערך אפיים מגדל חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידבר ולהודיע לבני אדם גבורותיו. וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכיפופים. עיני חולליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבעתם ישמע וישם. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל רשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך ים עתה ועד עולם. הללויה הללויה הללי נפשי את אדוני הללה אדוני בחיי זמרה לאלוהי בעדי. אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה תצא רוחו ישוב לאדמתו ויאמרו עבדו עשתונותיו אשר איש יעקב באזור סביבו על אדוני אלוהיו. עושה שמיים וארץ את הים ואת כל אשר בם. שומר אמת לעולם עושה משפט לעשוקים נותן לכם לרעבים. אדוני מתיר אסורים אדוני פוקח עיוורים. אדוני זוקף כפופים אדוני אוהב צדיקים. אדוני שומר את גרים יתום ואלמנה יעודד ודרך רשעים יעוות. ימלוך אדוני לעולם אלך ציון לדור ודור. הללויה הללויה כתוב זמרה אלינו כי נעים נובע תהילה. בני ירושלים אדוני נדחי ישראל יכנס. הרופא לשבורי לב ומחבס לעצבותם. מונה מספר לכוכבים לכולם שאמרתי קרא. גדול אדונינו ורב כוח לתבונתנו מספר מעודד ענבים אדוני משפיל רשעים עדי ארץ. עינו לאדוני בתודה זמרו לאלוהינו בכנור. המכסה שמיים מאבים המכין לארץ מטר מצמיח הרים חציר נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו. לא בגבורת הסוס יחפץ לו בשוקי איש ירצה. רוצה אדוני את יראיו את המייחלים לחסדו שבכי ירושלים את אדוני. הללי אלוהיך ציון כי חיזק בריחי שערייך ברך בנייך בקרבך שם גבלך שלום. חלב חיטים ישביעך שלח ימתו הארץ עד מהר ירוץ דברה נותן שלג קצמר כפור כאפר יפזר משליך קרחו כפיתים לפני קרתום יעמוד. ישלח דברו וימסם ישב רוחו יזלו מים. ומגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל. לא אסכן לכל גוי משפטים על ידו. הללויה
הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים, הללו את שם אדוני כי הוא ציווה ונברא ויעמידם לעד לעולם. חוק נתן ולא יעבור, הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תהומות אש וברד שלג וקיטור. רוח שערה עושה דברו, ההרים וכל גבעות עץ, פרי וכל ארזים, החיה וכל בהמה רמס, וציפור כנף מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי ארץ, בחורים וגם בתולות זקנים עם נערים יעללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמות, הילה לכל חסידיו, לבני ישראל העם קרבו, הללויה, הללויה, שירו לאדוני שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. ישמח ישראל בעושיו בני ציון, במלכם יללו שמו, במחול בתוף וכינור יזמרו לו. כי רוצה אדוני ועמו יפר, הנביא מישה יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם רממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם מחבלי ברזל. לעשות בהם משפט כתוב ודרו לכל חסידיו, הללויה, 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 אל בקודשה, הללו ברקיעיו זו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו. הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתופו מחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמת הללויה, הללויה, כל הנשמת הללויה, הללויה. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, ברוך שם כבודו לעולם, וימלך בדו את כל הארץ, אמן ואמן. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ככל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה והמתנשא לראש, והעושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל, וידך כוח וגבורה, וידך לגדל ולחזק לכל, ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומהללים לשם תפארתך. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים שמי השמיים וכל צבא הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם וצבא השמיים לך משתחווים. אתה אדוני האלוהים אשר בחרת באברהם מצאת מור כסדים ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני החיתי האמורי והפריזי והיבוסי והגרגשי לתת לזרעו. ותקם את דבריך כי צדיק אתה, ותראה עוני אבותינו במצרים ואת זעקתם שמעת על ים סוף, ותיתן אותות ומופתי מפרעה בכל עבדיו ובכל עם ארצו. כי ידעת כי יזידו עליהם, ותעש לך שם כהיום הזה, והים בקעת לפניהם ויעברו בתוך הים ביבשה. ואת רודפיהם השלחת במצולות כמו אבן במים עזים, ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ירשו משה בני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ואומרו לאמור, השיר על אדוני כי גוא גס וברוך ורמה בים עוזי וזמרת ויהי לי לישועה, זה אלי וענווהו אלוהי אבי וארום ממנו, אדוני איש מלחמה אדוני שמו. מרכבות פרעה וכי לא ירה בים מבחר שלישיו תובערו בים סוף, תהומות יחסיום וירדו במצולות כמו אבן. ימינך אדוני נדר בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב, וברוב גאונך תארז קמך, תשלח ארונך יאכלה מכה קש. ועברו אחריך נערמו מים, ניצבו כמו נד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים, אמר אויב ארדוף אשיגך לכשללתם להם נפשי. אריק חרבי תורי שמו ידי, נשפת ברוחך כי שמו ים צללו כעופרת במים אדירים. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה. נטית ימינך תיב להם הארץ, נחית בחסדך מזוגלת, נעלת בזך אל נווה קודשך. שמעו העמים ירגזון חילך שווה פלשת, אז נבהלו אלופי אדום אליהם אביך זה מורעד. נמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם אימת ופחד, מגדל זרעך ידמוק אבן. עד יעבור עמך אדוני, יעבור עמזוק, ניתתה ואימו ותתאימו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני. מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני מלכותי קיים לעולם ולעולמי עולמיה. כי בסוס פרעה ברכבו ופרשיו בים, וישב אדוני אליהם את מי הים. ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, כי לאדוני המלוכה ומשל בגויים, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את עריסיו. והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד.